המדע, תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת, שלום לכם, ערב טוב. עוד יומיים בחירות לרשויות המקומיות, והערב אנחנו מקדישים את התוכנית למאבקים, לקמפיינים, למתמודדים, ליריבויות, לתחזיות לקראת הבחירות. תכף נהיה עם שר הפנים לשעבר, מאיר שטרית. נדבר גם עם אנשי תקשורת מכל רחבי הארץ על ההתמודדויות בכמה מהרשויות היותר מסקרנות, וגם נעסוק בקשר שבין אנשי עסקים לרשויות המקומיות, בהשפעת העיריות, השלטון המוניציפלי על החיים של כולנו. כל זאת ועוד במדד הערב. המדד, ערוץ כנסת. הנה, אנחנו מתחילים. המדד, שוב שלום וערב טוב לכם. אנחנו פותחים עם החשש במערכת הפוליטית, המוניציפלית, מאחוזי הצבעה נמוכים ומאדישות כללית של הציבור לבחירות. אנחנו אומרים שלום, ערב טוב, למאיר שטרית ולשעבר שר הפנים, וגם ראש העיר הצעיר ביותר שהיה בישראל. ערב טוב, אדוני. ערב טוב. טוב, לא מניתי את כל תפקידי השר שלך, כי אנחנו פשוט קצרים בזמן, אבל אנחנו באמת נתרכז בתפקיד שר הפנים, והעובדה שעמדת כמובן בראש העיר יבנה. מר שטרית, היינו צריכים לדחות את הבחירות, כי הרי באמת הציבור מגיב באדישות. הקשב נמצא במקום אחר. דחינו את הבחירות. לדחות עוד. לא, אני חושב שמלחמה לא צריכה לשבש לחלוטין את החיים בארץ. אגב, יש לזה היסטוריה, מלחמת יום כיפור. הבחירות היו צריכות להיות ב-30 באוקטובר 73, בגלל המלחמה דחו אותם ל-30 בדצמבר 73, וכזכור, אז היו בחירות כלליות, זה לא רק לרשויות המקומיות, לכנסת ולרשויות המקומיות, ולא ביטלו אותם, רק דחו אותם 3 חודשים. זו הייתה פעם השונה שאני השתתפתי בבחירות, כשהתמודדתי לעיריית יבנה, הייתי הסרן בקבע בצהל, שחררו אותי ב-10 בדצמבר, 20 יום לפני הבחירות, ניהלתי מערכת בחירות ונבחרתי. זאת אומרת, לא צריך לדחות את הבחירות, זה להליך דמוקרטי שעשו לוותר עליו, צריך לתת הזדמנות אמיתית לדמוקרטיה לפעול, גם במצע מלחמה. לא, אבל אתה יודע, אומרים חלק מהמועמדים, בחלק מהרשויות, ככה אי אפשר היה לנהל קמפיין. עד שלב מאוד מאוחר, באופן יחסי, היינו עוד עם מאות אלפי מילואים ניקים. גם במצב הזה אנחנו נמצאים עם זה שחלק מהאנשים אולי לא יצליחו להצביע. אין פה באמת אווירה וחגיגה של דמוקרטיה, צריך את זה להגיד. אתה צודק, אין שום ספק, אבל מצד שני, דחיית הבחירות היא דבר יותר חמור מאשר לקיים אותם בתנאים מגבילים. מי שאכפת לו מהעתיד שלו בעיר, מרמת השירותים שהוא מקבל, ממי יהיה ראש העיר שיבחר, מי הוא חברי מוצא, הוא ילך ויצביע. מי שלא אכפת לו, הרי רוב התושבים נמצאים בבתים שלהם. דחו, למשל, בקו הצפון, דחו את כל היישובים ששם לא יקיימו בחירות, ודחו אותם בעוד כמה חודשים. אבל ביתר ישראל, אין שום סיבה שלא יהיו בחירות. רק אם האנשים לא רוצים לבחור, זה כבר תירוץ. מקבלים יום חופש. אין סיבה בעולם שאנשים לא יכולים לבחור. מר שטרית, תכף נדבר על המפלגות הגדולות שחזרו לסצנה המוניציפלית. אני רוצה רגע לשאול אותך על הגיל המבוגר יחסית של חלק מהמועמדים. אנחנו רואים את יון היאב בחיפה, אנחנו רואים את רון חולדאי בירושלים. אני הזכרתי, אתה היית ראש העירייה הצעיר ביותר בתולדות ישראל. מה קרה פה? מה, העולם הפוליטי לא שייך יותר לצעירים? אנשים מחפשים בגרות וניסיון? טוב, קודם כל זו הזדמנות להגיד שבעיניי צריך להגביל את מספר הקדנציות של ראשי הערים וגם מספר הקדנציות של ראש הממשלה. אני חושב שראש עיר, אני הייתי מסתפק לדעתי בשתי קדנציות, מקסימום 3. החלפת ראש עיר לא בגלל חלילה שמי שמכהן המון שנים הוא נהיה מושחת, זה לא נכון אגב. יש ראשי ערים מצוינים, עכשיו ראיתי שפורשים 4 ראשי ערים ותיקים שכל אחד מהם כמעט 30 שנה בתפקיד. פיני בדש ועומר, אלקסלסי ביוקנעם עילית, ועוד כמה אנשים פורשים אחרי 30 שנות שירות. אבל אני חושב שצריך להגביל את התקופה, כיוון שזה רמת דם חדש יוצרת הזדמנות על אנשים חדשים שלא יהיו פוליטיקה, ב' הם תמיד באים יותר עננים, יותר פעילים, כשראש עיר מכהן כל כך הרבה שנים, הוא כבר עושה את זה אוטומט, הוא מתאמץ יותר. הוא עושה את זה מהבטן. אני אגב, עזבתי באמצע הקדנציה השלישית שלי. פרשתי מהעירייה, אחרי שיבנה את העיר כמו שהבטחתי ביום שנבחרתי, אני
ליוויתי את העיר עוד איזה שנה, ופרשתי באמצע הקדנציה, מיניתי את הסגן שלי במקומי. טוב, בוא נדבר. אנשים לא צריכים להישאר forever, גם אם נותנים להם. צריך להכניס דם חדש למערכת הפוליטית כל הזמן. בוא נדבר רגע על החזרה של המפלגות הגדולות לזירה המוניציפלית. אנחנו רואים את עוצמה יהודית, מפלגתו של איתמר בן גביר, מריצה מועמדים בהרבה מאוד רשויות. אנחנו רואים את יש עתיד, מריצה מועמדת, את אורנה ברביבאי בעיר תל אביב. אחרי לא מעט שנים שראינו שהמועמדים לא כל כך רוצים להיות מזוהים עם המפלגות הארציות, והמפלגות הארציות לא כל כך יודעות מה לעשות עם הפוליטיקה המוניציפלית, יש פה איזה סוג של קאמבק. כן, במידה מסוימת, כן, זה רואה שעד היום מפלגות, בעצם רוב ראשי הערים ורוב המועמדים לא רוצים בשם המפלגות שלהם. מעט מאוד ראשי רשויות רצים היום ברשימות מפלגתיות. נציגי הליכוד רצים בשם הליכוד. אבל ביתר המקומות רוב ראשי הערים רצים ברשימות עצמאיות. למה? כי הם רוצים לקבל קולות מכל הכיוונים, ולא רוצים להזדהות עם מפלגה כלשהי. למפלגות בזמנו, בעבר, למפלגות היה גורם מכריע שהחליט מי יהיו מועמדים לראשי הערים, מי יהיו חברי מועצה, היום זה לא ככה. מאחר ועברנו לבחירות אישיות לראשי הערים, זה שינה לחלוטין את מערכת הבחירות המוניציפלית. רוב ראשי הערים, למרות מה שאתה אומר, רצים היום ברשימות עצמאיות. לא ברשימות, כי הם לא רוצים להזדהות עם מפלגה. לא, אבל נדמה שחלק מהמפלגות, במיוחד מה שלפעמים מכנים מפלגות אינסטנט, כן? לא מפלגת העבודה ולא הליכוד, אלא הן מנסות לבסס את עצמם דווקא מהזירה המוניציפלית. נכון, לא עושים את זה מספיק לדעתי, אבל בעבר זה באמת היה השכיח, שמפלגות היו רוצים שיהיה להם נציגים ברשויות המקומיות, כי הם מבינים שהכוח ברשויות המקומית הוא כוח מכריע. כלומר, כשאני הייתי ראש עיר ביבנה, אז הליכוד קיבל אוטומטית רוב בכל הבחירות לכנסת. כיוון שאנשים הושפעו מזה שאני הייתי ראש העיר מטעם הליכוד, וזה השפיע מאוד על תושבי העיר, אם הם אהבו אותי, אז גם הציבור כמו שאני ביקשתי. אתה רואה? כאשר זה לא עובד ככה, אז זה באמת הכל מת. והרשויות היום התחילו להבין, המפלגות הגדולות הבינו, שבשביל שיהיה להם שטח, הם רצים מועמדים לרשויות המקומיות. אני אגיד לך עוד משהו מתמיע, תראה, הכנסת היום משלמת למפלגות, לכל מפלגה, על כל חבר כנסת, מיליון שקל לשנה לפעילות מפלגתית. בוא תגיד לי, איזה פעילות מפלגתית יש בארץ? אני אומר לך, אפס. מה את ראשי המפלגות מקבלים מיליונים כל שנה, לכאורה לעשות פעילות מפלגתית? אין בעצם פעילות מפלגתית. אין סניפים, הם בכלל לא נמצאים בשטח. והדבר היחידי שיש להם, מבזבזים את הכסף כמו שהם רוצים, בלי שום בקרה, ואני חושב שזה סקנדל שהגיעו לסכומים מטורפים כאלה, הם מחר יכולים להעלות זה עוד יותר. אין בעצם פעילות מפלגתית. אין בקרה על הכסף הזה. בדרך היחידה שלהם היום לגייס אנשים, פעם היו סניפים. כשחבר כנסת הייתי הולך אחת לשבוע לנאום באחד הסניפים של הליכוד בארץ. מפגש עם אנשים, שומע רגע, מאיר שטרית, אני חייב לשאול אותך, הזכרת את הליכוד, אם הייתי מספר לך לפני 30 או אפילו 40 שנה, שהליכוד ועוצמה יהודית, ממשיכי דרכו של הרב מאיר כהנה, הם ירוצו ביחד על אותו פתק בעיר תל אביב. מה היית אומר לי? זה מטורף אז ומטורף היום. הליכוד משתגע, להזכיר לך. 1984, בחירות כלליות לישראל. שמיר קיבל 60 מנדטים, פרס 59, שהיה מנדט אחד עצמאי בשטח, זה היה מאיר כהנה. שמיר יכול היה להקים ממשלה לבדו, אם היה מסכים לצרף את כהנה לקואליציה. שמיר עדיף ללכת לממשלת אחדות, ברוטציה, עם פרס, העיקר לא להכניס כהנה לכנסת. וכמה ממשלת אחדות 1984, הייתי בכנסת הזאת, הייתה אחת הממשלות המוצלחות ביותר במדינת ישראל. זה עולם אחר. כשכהנה היה מדבר בכנסת, כולנו היינו יוצאים מהעולם. כדי לא לתת לו, לא לדבר איתו בכלל, כדי לא לתת לו במה. היום שהליכוד מכניס את כהנה בדלת הראשית, מה אתה רוצה? איתמר בן גביר שר. לא, אבל פה רצים בעיר תל אביב, כן? בעיר תל אביב ביחד על אותו פתק. ואני חושב שזה לא כבוד גדול לליכוד. אני חושב מבחינתי עושים טעות גדולה מאוד לליכוד שבכלל מתחבר לכיוון הזה. הוא ממשיך לשחוק את עצמו ולאבד את הכבוד ואת ההדר שהיה בליכוד. ואני מצטער על זה, אני אמנם כבר לא בליכוד, אבל אני לא יחידי, רבים מחברי הליכוד הוותיקים בזמננו, עזבנו את הליכוד, כי הליכוד של היום הוא לא הליכוד שאנחנו הכרנו, הוא לא הליכוד של הדר ולא של ביתר ולא של כבוד, ולא של שמירה על זכויות האדם ועל חוקו, על החוק, מעל הכל, הליכוד השתנה לרעה, ואם הוא הולך עם בן גביר עכשיו, זה בכלל זה נעשו, כי בעיניי בן גביר השתנה.
מאיר שטרית, לשעבר שר פנים, ראש העיר הצעיר ביותר בתולדות ישראל. תודה, תודה רבה שהצטרפת לשידור שלנו, אדוני. תודה, ערב טוב. תודה רבה לך, ערב טוב. המדד, עכשיו אנחנו רוצים לעסוק בקשרים ובהשפעה הדדית של עסקים וראשי ערים. עד כמה כל אחד מהצדדים תלוי בשני בכל הקשור להצלחה, ואיך משפיעים היחסים על מצב בעלי עסקים ברשויות המקומיות. אנחנו נעזרים במומחה, אומרים שלום לברנרדו בלחוביץ', ומבעלי קבוצת קפה גן סיפור בכל רחבי הארץ, מסעדת סילו, תושב חולון. שלום, ערב טוב ברנרדו. ערב טוב, אהלן רועי. אז תעזור לנו רגע להבין, עד כמה לך בתור בעל עסק, וציינתי שיש לך עסקים בכל רחבי ישראל, אז יש לך גם את הפרספקטיבה, עד כמה משמעותית הרשות המקומית בהצלחה העסקית? תשמע, לי יש עסקים במגוון רחב של רשויות מקומיות. אגב, חלק גדול מהמקומות שלי זה מכרזים של רשויות מקומיות. כלומר, אני זכיין באופן ישיר של הרשות המקומית, אז יחסי הגומלים הם פי כמה וכמה. אני חושב שזאת הדרך, זו דרך נהדרת, אולי לא הדרך, אבל זו דרך נהדרת, להביא יזמים, להשקיע כסף גדול. אני מזכיר לך, מסעדה, בית קפה, זה השקעה שבין 3-4.5 מיליון שקל. Oh, wow. זו דרך נהדרת של הרשות המקומית, להביא יזמים, ולהביא מותגים גדולים וחשובים, לרווחת התושבים במקומות בעייתים במרכאות שהם נתקלים בהם. זה יכול להיות באזורי תעשייה, זה יכול להיות מבנים מאוד מאוד מיוחדים כמו מבנים לשימור, זה יכול להיות בפארקים כמו המקרה המדובר שלי של קבוצת קפה גן סיפור, שאני בפארקים וזאת נישה בכלל מיוחדת שדורשת מומחיות מסוימת. ולכן יחסי הגומלים הם מקבלים, אתה יודע, פן הרבה הרבה יותר רחב והרבה הרבה יותר חשוב, ואנחנו גם מביאים את ההשקעה, גם את הסיכון אגב, הסיכון הוא עלינו. אז רגע, אבל ברנרדו, בוא נעשה רגע דריל דאון. הרי הצופים שלנו אומרים לעצמם, רגע, ראש רשות זה או אחרת, יש חוקי עזר, יש חוקים, יש מיסים, מה הוא באופן אישי יכול לעשות כדי לעזור לבעלי עסקים, גם שיבואו לעיר שלו וגם להצליח? מה הוא בכלל יכול לשנות? תראה, קודם כל הוא עוזר לתושבים שלו במספר תחומים. הוא קודם כל מביא יזם שמשקיע, וזה לא מגיע מכיס התושבים. דבר שני, היזם הזה מעסיק, במקרה שלי, בין 70 ל-80 עובדים בכל נקודה. רובם הגדול הם תושבי העיר. דבר השלישי, אנחנו פותחים מקום לרווחת התושבים. כלומר, אם בבית קפה נפתח, אם בגן או בפארק בעיר מסוימת נפתח בית קפה, זה לרווחת התושבים קודם כל. נכון שגם מגיעים מחוץ לעיר, אבל הוא עושה שירות נהדר לעיר ולתושבים של העיר. אבל ברנרדו, הכוונה שלי בשאלה, אני אנסה להסביר את עצמי טוב יותר. הרי הוא לא יכול להקל עליך בארנונה. את זה אפילו הממשלה לא מרשה לו. והוא לא יכול לתת הטבות אלו אחרות, כי הממשלה לא מרשה לו. מה הוא כן יכול לעשות כדי להגיד לברנרדו לבוא לרשות אחת ושלא תבחר ברשות אחרת? רק הנכס? הנכס במיקום שלולא הוא היה מעמיד את הנכס, כמו אם זה פארק או אם זה נמל כמו בתל אביב או אם זה מבנה לשימור כמו בירושלים, הם מביאים נכסים מאוד מיוחדים עם ערך מוסף מבחינה היסטורית או מבחינת ייחודיות אדריכלית, ואי אפשר לבטל את זה. כן, הוא מביא את הנכס, הוא מביא פלטפורמה מיוחדת. לרוב הנכסים האלה הם לא יכולים, הם כמעט ולא קיימים בבעלות פרטית, אלא בבעלות של רשות עירונית. וזה ווין ווין, הוא מביא את הנכס, הוא מוציא אותו למכרז, והיזמים מגיעים, משקיעים, ולרווחת כל.
ברנרדו, בדקה שנותרה לנו, תן לי רגע לנסות ולנצל גם את הפרספקטיבה שלך, וגם את, כאמור, ציינתי, קפה גן סיפור בהרבה מאוד רשויות. אתה מרגיש שיש שיפור ביחס של הרשויות המקומיות, נגיד לעומת לפני עשור או לפני 20 שנה, מבינים עד כמה להקל ברישוי עסקים, ועד כמה לנסות לבוא לטובת עצמאים ובעלי עסקים, במיוחד בתחום הבילוי והפנאי, זה בעצם נכס אסטרטגי לרשות המקומית? אני אחלק את התשובה לשתיים. מבחינת רישוי עסקים, הרגולציות הן עדיין מאוד מאוד מיושנות ומאוד מאוד כפולות ומכופלות. כלומר, מה שאני הולך להגיד זה לא קשור בכלל לזכיינים של רשויות מקומיות. כל נושא רישוי עסקים בישראל הוא מסורבל, הוא רווי פקידות מיותרת ואישורים מיותרים, ולא רק שהם מיותרים, הם נדרשים כל שנתיים, שלוש, לחזור על עצמם, והמרוויחים הגדולים הם כל אלה שמתפרנסים מלעזור לנו להוציא רישיון וכל הרישוי. מה? כל המאחרים. כל המאחרים, וגם המדינה, שכל פעם גובה מחדש כיבוי אש ומהנדסים וכל הזה. אז בנושא הזה, יש פה בקת מדינה, ברישוי עסקים סובל מסרבול מיותר ועד כדי מחופל, וזה נורא. בנושא של נכסים ומכרזים, העיריות מנסות להגדיל את הכנסותיהם, ובהחלט מצליחות לשים יד או סוף סוף להוציא נכסים אטרקטיביים ליזמות, כדי להביא הכנסות וכדי להיטיב עם התושבים שלהם. שם אני רואה באמת אינפלציה ופעילות ענפה בשנים האחרונות, וזה מבורך, כי זה ווין ווין, זה ברנרדו, גם משרת את התושג. ברנרדו בלחוביץ', מבעלי קבוצת קפה גן סיפור, מסעדת סילו בחולון, תושב חולון כמובן, תודה, תודה רבה ברנרדו. תודה לכם, אחלה ערב. המדד ממשיכים. עכשיו רוצים לדבר על הנעשה במגזר החרדי. בניגוד לאדישות הכללית לזוכות הבחירות המוניציפליות, ברשויות החרדיות המצב שונה בתכלית, המתח בסיאו. אומרים שלום ליועץ התקשורת, ערב טוב, מני גירה שוורס, שלום. שלום רואי, מה שלומך? אני בטוב, אני מקווה שגם אצלך באמת מתח 36 שעות לפני פתיחת הקלפיות. תסביר לנו רגע מני, למה בישראל, אתה יודע, אדישות, אנשים לא יודעים אפילו אם הם ילכו להצביע, אבל במגזר החרדי מתוח, מתוח, מתוח. איך זה? מתוח אני חייב לומר בגזרה הפוליטית חרדית, אני לא מרגיש בציבור את המתח הזה, ולכן אני חושב שהבחירות האלה מסקרנות הרבה יותר, בגלל שחשוב ומעניין יהיה לראות את אחוז ההצבעה החרדי. האם אכן, אני חייב לומר שיש מרמור מסוים בקרב הציבור על כך שההתרחשויות הפוליטיות הפכו להיות מאוד מאוד בוציות, אם נגדיר את זה כך, על אף שבזמן שהיא מקיימת מלחמה ואנחנו צריכים לעסוק בדברים חשובים יותר, וייתכן ויהיה לזה ביטוי גם בקלפיות. עכשיו, לעצם שאלתך, למה זה כל כך מרגש בציבור החרדי, למה זה כזה מסעיר? בגלל שבסופו של דבר, כל הזמן ישנה שאלה פנים חרדית בסוגיית הגודל. מי יותר גדול בתוך הציבור החרדי? כשאנחנו מדברים קהילתית, אם זה לטאים, אם זה חסידים, אם זה ספרדים, ובתוך החסידים, מי יותר גדול, ובתוך הלטאים, וגם לא רק מי יותר גדול, גם מהם יחסי הכוחות של הכוחות השונים, כי כל מפלגה בכנסת בסופו של דבר בנויה מתתי זרמים. רגע, מני, אבל יכול להיות שדווקא בבחירות המוניציפליות האלה זה לא רק למי יש יותר גדול, אלא אנחנו רואים גם התפוררויות בחלק מהערים הגדולות, שיתופי פעולה שפעם לא ראינו ופחות הזדהות עם המסגרות המפלגתיות שמרניות של פעם? נכון, וזה מה שמתחבר בסופו של דבר לסיפור הזה של תתי הקהילות, שהלכו והתפצלו, ומה שמעניין יהיה זה אחרי מערכת הבחירות הזו, ללכת ולבחון את המספרים,
כמה כל אחד מתתי הקבוצות הביאו את הכוח שלהם. אכן, כחלק מזה, בגלל הפיצול הזה שנוצר בין האינטרסים השונים, אם נרצה לסבר את אוזני הצופים, אנחנו יודעים שבכנסת ש"ס הולכת כדבוקה אחת, ויהדות התורה, שזה מורכב מאגודת ישראל ומדגל התורה, הולכים בדבוקה, גם דבוקה אחת. הדבוקה הזו, בבחירות המקומיות הנוכחיות, מתפצלת לחלוטין ומתערבבת לחלוטין. כלומר, יש לנו חלקים מתוך אגודת ישראל, לא כל אגודת ישראל, חלקים מתוך אגודת ישראל שחברו לש"ס ולמעשה התפצלו מדגל התורה. ההשלכה לזה בבחירות הקרובות תהיה משמעותית. ללא כל ספק אתה יכול לרשום לעצמך כבר עכשיו שאפשר לומר באופן ודאי שהמועמד הראשון ברשימת יהדות התורה הבאה לכנסת יהיה נציג דגל התורה, וזאת במידה ואגודת ישראל יסכימו לקבל את הגזרה הזו. אחרי 70 שנה, אבל לא תהיה להם ברירה אחרי מערכת הבחירות הנוכחית, כן. משום שהיא עומדת להצביע על המספרים המוחלטים של דגל התורה. מני, בדקות שנותרו לנו, אני רגע רוצה לדבר על דפוס ההצבעה החרדי בערים שאינן חרדיות. הרי חרדים לא מתגוררים רק בבני ברק או באלעד או בירושלים. אפשר להניח, דווקא אל מול האדישות היחסית החילונית, שהחרדים, שסביר שיבואו להצביע באחוזים ניכרים, יכולים אפילו להגדיל את כוחם בערים שנתפסות כחילוניות? זו שאלה, שוב, שאני אומר גם לגבי ההצבעה החרדית, שאני מרגיש דווקא איזושהי אדישות. אבל איפה הם יכולים להשפיע בצורה דרמטית? אני לא חושב שיש ערים משמעותיות, אולי מלבד ערד וקצת דימונה, ששם יכולה להיות השפעה להצבעה החרדית, השפעה דרמטית. אבל בשאר המקומות, אפילו תראה בתל אביב, למשל, רון חולדאי, ממה שאני מבין, סגור כן עם כמה קבוצות הצבעה חרדיות, אבל הוא מבקש מהם לא לציין זאת בפומבי, לא לומר שהם תומכים בו. ההכרעה לתמוך בחולדאי לרשות היא הכרעה שקטה שניתנת רק בקהילות המקומיות בתוך תל אביב. כך שאני לא בטוח שההשפעה תהיה בצורה דרמטית, אבל בשוליים תהיה לזה השפעה. מני גירשוורץ, יועץ תקשורת, תודה. תודה רבה על השיחה וערב טוב. תודה רבה. המדד מהמגזר החרדי למגזר הערבי. גם ברשויות הערביות, דריכות לקראת הבחירות ביום שלישי, הלכה לקלפיות, מוצאת גם את המצביעים הערבים בטלטלה גדולה, גם בעקבות המלחמה בעזה וגם בעקבות ההתגברות, האלימות בשנה האחרונה. אנחנו אומרים שלום, ערב טוב לג'לאל בנה, הוא אסטרטג מומחה לחברה הערבית ופובליציסט בישראל היום. ערב טוב. שלום, שלום רב. טוב, דיברנו עד עכשיו בתוכנית על האדישות היחסית בישראל. איך זה במגזר הערבי? אחוזי ההצבעה צפויים להיות גבוהים, אותו דבר. איך הלך הרוח? אפשר לומר מה שאמרת כפול ומכופל, אבל בדרך כלל היסטורית החברה הערבית מצביעה הרבה יותר לרשויות המקומיות מאשר החברה היהודית, וזה מטעמים משפחתיים, חמולתיים, מאינטרסים אישיים ישירים יותר. אבל הפעם אנחנו מרגישים שיש פחד גדול מאוד בשני מישורים. המישור הראשון, פחד ואדישות, הייתי מגדיר את זה בכל מה שקשור למלחמה והמצב, מצב הרוח הכללי גם בצפון וגם בדרום. והפן השני הוא הפחד מכל נושא הפשיעה והאלימות שהתגברה בשנים האחרונות בצורה לא נורמלית. יש לנו מועמדים שנורו ונפצעו, יש לנו מועמדים שנרצחו, ויש לנו מועמדים שהסירו את המועמדויות שלהם בגלל איומים כאלה ואחרים.
ג'לל, אני ממשיך את התשובה שלך. עד כמה אפשר לנתק את הבחירות בעוד כ-36 שעות לשנה המאוד אלימה שעברה על המגזר הערבי, ועד כמה באמת ארגוני הפשיעה ישפיעו על תוצאות הבחירות במגזר הערבי? אני אתחיל מהחלק השני של השאלה שלך. הם לא ישפיעו, הם כבר משפיעים. הם כבר שנים מחלחלים יותר ויותר, כל יום וכל חודש וכל שנה. לגבי ההשפעה שלהם, אין ספק שיש להם השפעה מאוד מאוד גדולה. עובדה היא שיש מועמדים שנורו, נפצעו, ויש פעילים שנרצחו, יש מועמדים שנרצחו על רקע סכסוכים ועל רקע רצון להוריד מועמדים שיכולים לקרות תיגר או לאיים על מועמדים אחרים. יש לנו יישובים שיש בהם מועמד אחד, יש לנו יישובים שקשה מאוד לבוא ולנהל קמפיין במובן של קמפיין בחירות. אז כל הדברים האלה מאוד מאוד משפיעים, ואני צופה שהפעם בבחירות ב-2024 אנחנו נהיה בשפל היסטורי ושפל דרמטי מאוד בכל מה שקשור להשתתפות הערבים בבחירות המוניציפליות. ג'לל בנה, אסטרטג, מומחה לחברה הערבית ופובליציסט בישראל היום, תודה רבה שהיית איתנו הערב במדד. תודה ג'לל. חן חן, תודה. המדד ערוץ כנסת, עכשיו מתחילים סבב גיאוגרפי קצר. רוצים להתעדכן בכמה ממוקדי העניין ברחבי הארץ. אנחנו מתחילים בחיפה, שם מנהלת ראשת העיר המכהנת, עינת קליש רותם, קרב מול ראש העירייה שקדם ליון היב. אנחנו נעזרים בענבר דוטן עם הגישת התוכנית זירה חופשית ברדיו חיפה. ערב טוב ענבר. היי. אנחנו מדברים המון, ענבר, על זה שראשי רשויות שהתקשו מאוד לפני המלחמה, דווקא המלחמה עזרה להם מוקד 106, והם פתחו מקלטים, ופתאום הם נתפסו כמי שאחראים על הביטחון בעיר. הדוקטור קליש רותם, זה עוזר לה באיזושהי צורה? אנחנו פרסמנו סקר אחרון ביום שישי בזירה חופשית, סקר אחרון לפני בעצם הבחירות, על פי החוק, מנו גבע, ראש מכון מדגם, אמר שלמיטב זיכרונו זו הפעם הראשונה שראש עיר מכהן, או במקרה שלנו מכהנת, נמצאת במקום כל כך נמוך, 4% בלבד, כך שהיא לא ממש במשחק. כן. יש שחקנים אחרים. עכשיו, החזרה של יון היב אחרי ההפסד לפני 5 שנים, ומטבע הדברים, אף אחד מאיתנו גם לא נעשה צעיר יותר, בהערכה שלך, ענבר דוטן, יון היב כובש מחדש את העיר חיפה? תראה, כל הסקרים מדברים שרק על זה אפשר, אתה יודע, אם היו הולכים לפי תחושות שלי, אז החיים היו נראים אחרת, אבל כל הסקרים מראים שסביר להניח שיהיה סיבוב שני בין יון היב לבין דוד הציוני, הם כרגע ראש בראש כשיונה מוביל. אני מזכירה לך, אתה זוכר גם בפעם הקודמת, דיברנו 12 מועמדים שרצים לרשות העיר, חלקם בהחלט ראויים, חלקם באמת לא עשו בחייהם שום דבר שנקרא לנהל, להיות אחראים, תקציבים ודברים כאלה. ואתה יודע, הקולות הקטנים כנראה הם אלה שבסופו של דבר ישחקו או ישנו את תמונת המצב. ענבר, שוחחנו בדקות האחרונות עם אירועינים אחרים על אדישות כללית שיש כלפי הבחירות האלו מכל מיני סיבות. בתוך חיפה, עד כמה יש דריכות, עד כמה אנשים אומרים, כן, ביום שלישי נממש את זכותנו הדמוקרטית? קשה לי לענות לך. כי לצערי הרב, מה שרוב האנשים אומרים, וזה נורא נורא עצוב בקשר לשלטון מקומי שאחראי על כל תחום בחיים שלנו, שהבחירה הפעם היא בעצם כמו סוג של בלית ברירה,
לא משהו שאתה הולך ככה בלב שלם עם איזשהו פשן למועמד שלך. זה פשוט ללכת ולבחור. אם אני חוזרת לאותו סקר שדיברתי עליו קודם, הפעם הקודמת דיברנו על 33% שהם מתלבטים, הפעם אנחנו ב-18.5% שמתלבטים, אז זה איכשהו צומצם. כמה אנשים הלכו לבחור, גם אומרים שיהיה טיפה גשום. אני מקווה, אני עושה את כל מה שביכולתי כדי לגרום ללכת לכולם, כדי שכולם הלכו לבחור, גם כדי כמובן לממש את זכותם. רגע, ענבר, אני באמת חייב, בדקה שנותרה לנו עוד שאלה אחת, הזכרתי שאת מגישה את זירה חופשית ברדיו חיפה. ראינו ב-20 השנים האחרונות פחות עיתונות מקומית, במיוחד בעיתונות המודפסת, אבל רדיו חיפה ממשיך להיות דומיננטי בכל מה שקשור לרדיו אזורי מוניציפלי. באמת יש איזשהו עניין, או פחות עניין, או יותר עניין, תגידי לי את, של המאזינים, במה שנעשה בתוך העיר, בסיקור של מסדרונות העירייה? כן, בהחלט. 5 השנים האחרונות, קודם כל, הוכיחו לכולם כמה שלטון מקומי חשוב, כמה אפשר לעשות לטובת העיר. חיפאים מאוד אוהבים את העיר שלהם, גם אם הם, אתה יודע, מדברים ככה לפעמים בגנותה. מאוד אוהבים את העיר, מאוד אכפת להם מהעיר. ותשמע, היה 5 שנים של קרקס שלם. אם אתה זוכר את ישיבות המועצה, החלטות הזויות, ביטול ירושלים, אמירות שלא יאמרו. לא נדבר ב5 השנים הקרובות על החזירים, כמו שדיברנו ב5 השנים האחרונות, נכון? אי אפשר לדעת, אתה יודע, זו הבטחה, אבל אנחנו כבר מספיק מבוגרים לדעת שהבטחות בחירות, זה לא תמיד משהו שמתממש. טוב, ענבר דותן, מגישת התוכנית, זירה חופשית, רדיו חיפה, תודה, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה, ענבר. ביי. ממשיכים לרוץ על כל המפה, מחיפה לשפלה, רוצים להתמקד במה שקורה בשתי ערים, רמלה ולוד. אליך, שילה פריד, תושב לוד, עיתונאי מקור ראשון, שלום, ערב טוב. היי, שלום רועי, ערב טוב. מתחילים בלוד, שם פתאום יש קרב בין מרציאנו לרביבו, איך זה קרה? טוב, זאת אומרת, יורם מרציאנו, אחרי שלפני 2 מערכות בחירות התמודד והפסיד, חזר לזירה, חזר לבמה, הוא מנסה ללכת לא רק חבר מועצה, לא רק רשימה למועצה, הוא מנסה גם ללכת על רשות העיר, וצריך לומר שמהיום הראשון למערכת הבחירות הזאת, הוא מקיים כנסים, מפגשים, הולך ונפגש עם הקהילות החרדיות בעיר, עם השכונות הערביות, עם כל הקהילות, אני אגיד את זה ככה, יורם מרציאנו מצליח לגרוף תמיכה, אבל לא מקהילות שלמות. זאת אומרת, הוא מגיע לשכונה חרדית ולוקח שם את מי שלא היה מרוצה, פה בית כנסת, שם אנשים שלא מרוצים מהתנהלות סביב איזושהי מערכת. לא, אבל צריך להגיד שלא, חבר הכנסת מרציאנו, חבר הכנסת לשעבר, גורם לרביבו להזיע, ויש אפילו כרזות, תצהירו דבר אחד, אבל תצביעו בשבילי. נכון, אז באמת מה שמעניין במערכת הבחירות הזאת, זה הציבור החרדי בלוד, שם מתנהלים הקרבות גם על הרשות וגם לרשימות. ברמת הרשות, אז באמת יורם מרציאנו מצליח לקחת גורמים חרדים, לא את המפלגות החרדיות, לא את שס ולא את אגודת ישראל, שפה רצה ביחד עם שס, אבל הוא לא מצליח לקבל מהם את התמיכה הרשמית, אבל הוא כן מצליח להגיע לרבנים בשכונות החרדיות, למי שהיה בעבר יושב ראש שס בלוד, וכן לקבל את התמיכה שלהם, וזה קצת באמת מצליח להרער את התמיכה הבלתי מסויגת בראש העיר המכהן, וגורם פה לאיזשהו דיון באמת בתוך הקהילות החרדיות, גם בקהילות האחרות, אבל באמת בקהילות החרדיות זה ככה יותר מורגש, ואז באמת הקמפיין שהזכרת, שבו בעצם אנשים טוענים שגם הרבנים החרדיים שהביאו תמיכה ביאיר רביבו לרשות העיר, עשו את זה רק מתוך לחץ, והם בעצמם, ככה טוען אותו קמפיין, כן. אני חושב שהוא קצת מופרך, הם בעצמם בקלפי לא יצביעו לו, ואחרי הם מצהירים רביבו ומצביעים יורם,
אני חושב שבאמת זה קצת מוגזם. בוא נעבור לעיר עמלה. שם ההתמודדות היא אולי מתוחה קצת פחות, אבל בסופו של דבר הבעיות בין שתי הערים הן בעיות דומות. נכון, ברמלה מצליחים יותר לקחת את נושא המשילות ונושא הביטחון האישי והפשיעה, ויותר לדבר עליהן. בלוד זה לא קורה, בלוד נכון שכלפי חוץ אנשים מכירים את הפשיעה ומה שהיה בשומר חומות, במערכת הבחירות מדברים על נושא חינוך, פיתוח, שכונות, גנים וכו'. ברמלה גם בגלל אירועי ירי שהיו לאחרונה, ירי בפתח בית הספר לפני כמה שבועות, מצליחים מאוד מאוד למקד את מערכת הבחירות בנושא הזה. מי שהנושאים האלה מאוד מאוד מפריעים לו ובוערים בו, כבר מתחילים לבוא יותר בביקורת לראש העיר המכהן, ואז הם חושבים להצביע ללוי, שחזר שהיה בעבר ראש העיר פרט, שעכשיו הוא בעצם חוזר למועמדות. שם הנושא הזה יותר קיים, ושם אגב, שוב, בניגוד ללוד, שיש פה שני מתמודדים ממפלגות שונות, ממחנות פוליטיים שונים, ונושאים של ימין ושמאל, ברמלה שני המועמדים עושים תחרות ביניהם, מי יותר, המועמדים המובילים, מי יותר ימני. וידל אומר, אני נציג הליכוד, לוי אומר, אני לא רשמית נציג הליכוד, אבל כולם יודעים שאני איש ימין, ושם הם הולכים באמת להראות מי יותר נאמן לבייס הליכודי, הימני, וגם כן למפלגות. אני לא אשחרר אותך, שילה. מה לגבי בני אלבז? הוא זכאי לנצח או שזה רק קוריוז? תראה, אז במפלגת עוצמה יהודית אמרו, הוא המועמד שלנו, ואנחנו מריצים אותו. אני לא זוכר בסיבוב ברחובות העיר רמלה, ובוויכוחים בין האנשים, גם בפרלמנטים של שישי בבוקר בבתי הקפה, שמישהו התווכח על יכולותיו כראש עיר עתידי בכל הכוח, אז אני חושב שהמועמדות הזאת משום מה לא סחפה יותר מדי. טוב. שילה פריד. תושב לוד, עיתונאי מקור ראשון. תודה, תודה רבה על הסקירה וערב טוב. תודה, תודה, ערב טוב. דרומה, הכי דרומה שאפשר. רוצים להתעדכן במאבק באילת, שמתנהל בצל המלחמה, גם הזקות, גם מפונים. אומרים שלום ערב טוב, לאודי שכטר, הוא עורך ומגיש עצם העניין, תוכנית האקטואליה של אילת. שלום אודי. שלום רועי. טוב, עד כמה, אתה יודע, האירועים באילת מאז המלחמה, בעצם באים לידי ביטוי בבחירות, או שעוסקים בנושאים אחרים? תשמע, בוא נגיד ככה, עד לפני שבועיים לא היית יודע שיש פה בחירות. בגלל האירועים, בגלל העבודה של התושבים והעירייה בכל הנושא הזה של המפונים. עכשיו המפונים מתפנים וזמן לבחירות. עכשיו, יש באמת מערכת בחירות סוערת? כי אנחנו רואים בהרבה מאוד מיקומים בארץ שבסך הכל, לא מעט בגלל המלחמה, אודי, הבחירות האלה מתקבלות באדישות. אנשים, הקשב שלהם נמצא במקומות אחרים. איך זה באילת? באילת אותו דבר, סוג של נונשלנט, אפשר לקרוא לזה כך. אבל אפשר להגיד שבשבוע האחרון יש התעוררות, כי בכל זאת בחירות ויש מי שרוצה להיבחר. אז מייצרים בחירות, אבל יש, עדיין זה לא בעוצמות, ואין לכלוכים, וכל הדברים הרעים שאנחנו רגילים לקרוא להם במערכת בחירות, אותם אין. עכשיו, אילת, אתה יודע, עבורנו הרבה פעמים, זאת עיר נופש, אתה יודע, אנחנו טסים, אנחנו נהנים, אנחנו עוזבים אחרי שלושה ימים, אבל למתגוררים באילת יש בעיות אמיתיות ואתגרים אמיתיים של העיר, סביב מה נוספת מערכת הבחירות הזו? המערכת הבחירות הזאת היא כמו מערכת הבחירות של קודמתה, האם, מה יהיה עם הצעירים, תעסוקה, רק תיירות, למה רק תיירות, הבנייה על החופים, יש מי שמציף את זה, שדרוג בעצם, קו החוף של הים, בעקבות הסערה הדרומית שהתרחשה פה ממש יחד עם הקורונה, ועוד העיר לא התאוששה ממנה, דברים כאלה. אני חושב שגם, שמסתכל גם על הסקרים, שלכבוד הרעיון הזה, התחלתי ללקט, אני יכול להבין שזה בעצם נעל אותם דברים שהיו גם בבחירות לפני, רק השמות של המועמדים התחלפו.
עד כמה המפלגות הגדולות, המפלגות הארציות הגדולות, מעורבות בבחירות המקומיות באילת? לא מעורבות, אילת היא עיר מעורבת כשזה מגיע לבחירות מקומיות. כולם עם כולם. יש מפלגות כמו שט, נגיד, יש להם מפלגה, וגם הם. הם לא רוצים לרשות, הם רוצים למועצה, אבל גם הם עשו מפלגה שמספר 2, הוא בעל עסק על חוף ים שפתוח בשבת, לא כשר, והוא מספר 2 בשט. אז זו מפלגה מעורבת. עכשיו, אלי לנקרי, גבי קדו, שאחרים, משהו מהחודשים האחרונים, מהמפונים, ממצוקת המפונים, מהמענה של התיירנים, משהו מהדברים האלה בא לידי ביטוי בקמפיינים שלהם, או שהם אומרים, רגע, עורכים לרגע, מצב חירום, אנחנו מתרכזים בדברים אחרים לגמרי? אפשר להגיד שאלי לנקרי, יש האומרים, שכל הסיפור הזה של המלחמה הבליט יכולות מנהיגות שלו. באיזשהו שלב, כקמפיין נגדי, אמרו, טוב, הוא מתעסק במפונים, אין לו זמן לתושבי העיר. לפי סקר שקראתי, זה לא נכון, כלומר, התושבים לא קנו את המהפך הזה. אני חושב שזה כבוד לעיר כולה, לתושביה בעיקר, ולעירייה ולראש העירייה, על העבודה הסיזיפית שנעשתה פה לטובת אחינו עם ישראל שהגיע לפה בשיא הלחץ והפחד והחשש ממה שקורה להם בבית. טוב, אז רק נגיד אולי באמירה משותפת, אודי, שאילת היא עיר חשובה ויש בה תעשייה משמעותית, וזאת עיר שעל אף הדימוי היוקרתי והמאוד הדוניסטי שלה, צריך לעזור לה, מפני ש... ולא להיזכר בה, רק שצריך לפנות עשרות אלפי תושבים. אודי שכטר. לא, זה בסדר, אנחנו לא נעלבים מזה, אנחנו רגילים. לא, לא. רחוק מהעין, רחוק מהלב. במדינה שלנו לפעמים זה טוב, לפעמים לא. אני חושב אבל שהמילים הטובות שאנחנו מקבלים מהמפונים עצמם, באנשים שבאו לפה, בשיא, כמו שאמרתי לך, המשבר, זה השכר האמיתי. אודי שכטר. אם אתה רוצה גם להיכנס למועמדים עצמם, אם יש לך זמן עוד, אז אני יכול לתת לך גם סקירה. לא, אנחנו, די נגמר לנו. אודי שכטר, עורך, מגיש, עצם העניין, תוכנית האקטואליה של אילת. אודי, תודה, תודה רבה. בכיף, רואי. אנחנו מסכמים את המדד לשבוע זה, שבוע של בחירות מקומיות. מזכירים לכם, כל התוכניות, כל הרעיונות, הכל ממתין עבורכם בפיד שלנו ביוטיוב. אתם מחפשים רואי קץ או המדד בגוגל. עוד כלכלה, עוד פוליטיקה, גם בשבוע הבא. ניפגש.